רוצים לדעת איך להעלים את המכונית מהווידאו בדקה? בואו נתחיל. ניצור קומפוזיציה ונכניס לתוכה את הווידאו. נצייר מסכה מסביב לרכב ונעביר אותה למצב סאבטרקט כדי להעלים אותו. בחלון הטרקר נבחר את השיטה המתאימה. כאן זה יהיה המיקום של המסכה, ונעשה פליי כדי שהמסכה תישאר על הרכב כל הסרטון. לאחר מכן נפתח את חלון Content Aware Fill ונלחץ על Create Reference Frame כשאנחנו עומדים על הפריים הראשון. בפוטושופ נצייר מסכה מסביב לחלק הריק ונשלים את החור. אני מעדיף במקרה הזה להשתמש ב-Content Aware Fill, אבל הכל תלוי בשוט שאנחנו עובדים עליו. נעשה אותו דבר גם בפריים האחרון והאמצעי, ורצוי גם בעוד פריימים לאורך הוידאו כדי לעזור לאפטר להבין מה אנחנו רוצים לעשות. כשסיימנו, נבחר את המילוי כאובייקט, זהו שאנחנו מעלימים, ונלחץ על Generate Fill Layer. זהו, הסרטון שלכם מוכן. מוזמנים לכתוב לי מה עוד הייתם רוצים לראות.